כתוב בתורה, כי תראה חמור שונאך בפרשת משפטים. כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, וחדלת מעזוב לו. עזוב תעזוב עמו. זאת אומרת, התורה דורשת מאיתנו שאדם שנמצא תחת מסע כבד, תחת עול כבד, אתה חייב לפרוק עם עליו את המסע. אז אם ככה מדובר במכונית, פעם זה החמורים, ואם אתה רואה מכונית תקועה בדרך, פנצ'ר, גלגל, ההוא מסכן בגשם שם, והוא לא יכול לתקן, הלו, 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 עצור, עצור, תעזור לי, תעזור לי. חייבים לעצור, אנחנו אחים, אנחנו יהודים. אל תמשיך לנסוע, יאללה שיתקע, מה אכפת לי, אני העיקר מסודר, יאללה, קיים שי, חריקות, לא, תסתכל על החבר שלך, ירמה, תסתכל, הוא תקוע, תעזור לו. הוא אומר, זה נקרא ידידים. ידידים זה אחים, אחווה. כשאדם רוצה באמת אחווה, קורא לידידים. יש היום ידידים, אנשים שתקועים בדרכים, שמעת על זה עובדיה? אחד נתקע, בלי מצבר, מסכים בגשם, בזה פעם שבוע שעבר, נתקע בירושלים. הוא קורא לביטוח, מתקשר לביטוח, אומרים לו, תשמע, עוד 3 שעות, נשלח לך אולי מישהו, ואנחנו לא מבטיחים, הביטוח, מה ביטוח, מה קושה. אתה מדבר עם הלמפה. עוד 3 שעות, אולי יגיע מישהו, והם כן יגיע. אשתו באה אותו, אומרת לו, תקרא לידידים. אז בעלה, אמר לה, בסדר, מי זה ידידים? התקשרו, מצאו את המספר ידידים. התקשרו לידידים, אמרו לו, איפה אתה נמצא בירושלים? אנחנו 5 דקות אצלך. לא עבר 5 דקות, הגיעו אליו. הגיע אליו, בדק את המצבר, וראה שהמצבר היה טוב, אבל היה מגעים לא טובים. תיקן לו את המצבר במקום. כמה אנשים עזרו לו, נסו להניע, כלום. בא ידידים, עזר לו, 5 דקות, אמרו, קח כסף, אמרו לו שום דבר, לא כסף ולא כלום. אני עוזר לך לשם שמיים, תהיה בריא, להתראות, לילה טוב, סגר לו את הזה, נסעו עם אשתו, עם הילדים, נסעו, נסעו בשמחה, ואומר אפילו לא רצו, אומר, זה נקרא, עזוב, תעזוב עמו, תעזוב מה שיש לך בלב, לך תעזור לו, תראה את אח שלך, זה אח שלך, אח שלך לצרה, שימו לב, אומר, זה מה שכתוב בפסוק, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו, עובדיה, לפעמים יש מסע כבד, היום בא אליי מישהו לכולל, עם מסע כזה כבד, וואי, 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 בוכה, דמעות, מבוגר, 75, אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, תשמע, אני ואשתי רק בוכים בלילה, מה? אין לי איך לשלם, אין לי לקנות אוכל, אין לי איך לזה, אין לי לשלם את השכירות. הוא מקבל ביטוח הוא ואשתו, אבל לא מספיקים אפילו לשכירות, השכירות 5. הוא מקבל ביטוח 5.5, הכל הולך לשכירות, לא נשאר לו, לא נשאר לו כלום, חשמל, מים, אוכל, כלום. והילדים שלו אולי, אולי, אולי פה ושם זה 100-200, כלום. אני משתדל פה לחזק אותו, לאסוף לו וזה וזה, משתדל. אבל אתה רואה עם האדם, אמרתי לו, בוא כנס לחדר, בוא. כתבתי לו כמה פתקים, אמרתי לו, מה זה בן אדם? יום האחרון שלך, אתה לא יודע מתי. תחשוב שזה יום האחרון, תשמח, מחר מי יודע מחר מה יהיה. מה תשמח, אדוני? ואז כתבתי לו פתק שכל הזמן יקרא אותו. ואז כבר אומר לי, הורדת לי אבן, הלכתי לאשתי, ואשתי שמחה כל כך, וברוך השם, עזרת לנו בזה. נתתי לו כמה דברים שאין לי קצת ככה, אספתי מכמה הזה, הוא שמח, וואי וואי וואי, ברך אותי, נשק אותי, וכאילו הורדת לו, הורדת לו, הבן אדם רצה להתאבד. פעם אחת הוא ניסה כבר המסכן, הבן אדם להתאבד. לא הולך לו, לא זה, לא, מה תעשה? עזוב, תסתדר, איך תסתדר, תסתדר, תמות, מה אכפת לי, אני מסודר, יש לי, ברוך השם קצת, אבל אתה, תמות, מה... לא, לא, זה אח שלך, זה יהודי כמוך, תן לו יד, תן לו חיוך, תעזור, קח 100 שקל ממישהו, תוציא קצת משהו 50, תן לו קצת, שיהיה לו משהו, שיקנה חלב, שיקנה, מה יש? זה משהו, כי תראה חמור, החומריות של מישהו אפילו שונא, לא מדבר על אוהב, והוא מסכן בן אדם אוהב, מה יש לו? לא סוג, כל שכן, רובץ תחת מסעו, מסע כבד של עול, פרנסה, וחשמל, ומים, ואין לו כלום. יש לו תרופות, הוא ואשתו. סוכר, לחץ דם, לחץ, הכל, וקוסטרול, הכל, כל הכדורים שצריך, ואין לו כסף לקנות את הכדורים. הוא אומר לי, אני לא לוקח כדורים, אין לי כסף לקנות. אחרי ההנחה של הביטוח הלאומי, אין לו כסף לקנות. אתה רואה בן אדם, מסכן? זה נקרא,
שונאך רובץ תחת מסעו. עזוב, תעזוב, אם הוא עזוב, בלשון עזור, ככה אומר רש"י. אבל יש עוד פירוש, עזוב, אם יש שנאה, תעזוב את השנאה, ולך תעזור לו. אני אגיד לכם סיפור קצר, שמדבר גם כן על המצב. יש אדם אחד שהיה מקפיד לברך כל יום 100 ברכות. למה הוא? כי למה הוא הקפיד על זה? יום אחד, ברוך השם, הכל בסדר. הילדים שלו התחתנו, הכל בסדר, עוד ילד, עוד ילד, יש לו הרבה ילדים. הילד האחרון התחתן, וגם כן היה צדיק, ירי שמיים, פללים, כאילו את הכל, אחרי החתונה, עבר חודשיים, עובדיה, עבר חודשיים. פתאום הוא לא מתקשר לאבא שלו, הוא לא בא לבקר, הוא ואשתו, כלום. אחר כך הם קיבלו הודעה שהם עוברים לגור עוניקי באילת, לא יודע, מה קרה? הבן שלו עובר לאילת, מה? מה קרה להם? ואז הוא גילה שכנראה הוא ירד, זה ירד, לא יודע ממה, אינטרנט, לא יודע ממה ירדו, ראו, לא יודע מה, ירדו מהדת כמעט, הילד כמעט ולא לא שומר. ואז הוא עבר לאילת, וגר שם בדרום הארץ, ומסכן הבן אדם, אמר, מה אני יכול לעשות? ואז הוא חשב על משהו. אמר, דוד המלך בירך כל יום 100 ברכות. אלה שהייתה מגפה והיו מתים כל יום 100 אנשים, תיקן 100 ברכות. אמר, אני אקבל על עצמי לברך 100 ברכות. וכך היה, הוא כל יום מקפיד 100 ברכות, 18 כל יום 3 תפילות, ועוד ברכות, ועוד אשר יצר, ועוד נטילת ידיים, ועוד זה, 100 ברכות. בשבת, חסר עוד כמה. הלאה כך, היה קונה פיצוחים, קונה בסמים, נענע, עצה בסמים, ומשלים 100 ברכות. צופר! ככה, במשך כמעט שנה, כל יום, כל יום, להצלחת הבן שלו ש... יום אחד, הוא מקבל טלפון. הבן שלו אומר לו, אבא, אני בא לבקר. מה קרה? בוא, בוא, מחכים לך, שנה, לא בא, לא כלום. והבן שלו בא ואשתו, ואומר לו, אבא, קרה לי כך וכך, ירדנו ונהיינו ממש זה, ועכשיו התחלתי עוד הפעם בדרך החדשה, ונגיד לך גם למה. הלכתי, הייתי בעבודה עם איזה מישהו, חקלאי, והחקלאי אומר לי, תשמע, אני רוצה, כיפה מהכיס, שם כיפה, אומר לי, אני רוצה שתענה אמין. למה? הרב אמר לי, תברך 100 ברכות, ואני צריך לברך 100 ברכות. למה? הוא יש לו שדה. והייתה שנת שמיטה. והיה מאוד קשה לו לשמור שמיטה, להפקיר את כל השדה. אז הולך לרב, הרב אמר לו, תשמע, תתחזק בברכות. תברך בכל רם, על כל דבר תברך, ומישהו שיענה אמן. עוד יותר חזק. אמר לו, בשביל זה אני רוצה שתענה אמן. למה? הברכות מאוד חשובות. הוא אומר, תראה מה זה, זה חילוני. בקושי שם כיפה, אני בחור ישיבה כל החיים, הייתי דתי כל החיים, הוא בא להגיד לי עכשיו תענה אמן, לא תענה אמן. אז מה קרה לי? איך הדרדרתי? איך הגעתי למצב כזה? הוא אומר לי, תגיד אמן, תברך, תגיד אמן. אמרתי, אם ככה, אני חוזר לאט לאט לדרך, אם זה בא להגיד לי, תגיד אמן, בברכות, אז כנראה אני גם כן עכשיו, לאט לאט התחיל לברך גם כן. הוא ואשתו התחילו לברך ברכות, השבת הראשונה שחזרו, התחילו קצת להתקרב, התקשר לאבא שלו, אבא, אנחנו רוצים לבוא לשבת, בואי עיוני. ואז הוא סיפר לאבא שלו את כל מה שקרה עם אותו חקלאי. אבא שלו אומר לו, אתה יודע מה זה? אתה מרגש אותי, אני קיבלתי לעצמי 100 ברכות. בשמיים המאה הברכות האלה, אתה גם כן קיבלת משם איזה מישהו שאמר לך גם על הברכות, ומהברכות האלה חזרת בתשובה עוד הפעם. רבותיי, אין שום דבר שהולך לחינם. מה שאתה עושה, מקבל. הבן ירד מהדרך, בסוף חזר בתשובה, חזר לאבא שלו. יהיה רצון שכולם יחזרו בתשובה, ויהיה רצון שתמיד הקבור ייתן לנו ברכות, בשפע, ברכה והצלחה, וכן יהיה רצון לומר אמן. אמן.